אני רוצה לתת קצת היסטוריה על הספרות בהיסטוריה כלכלית בארץ. כן, הספר הראשון שהוא מאוד ידוע היה ספרו של ארתור רופין. ארתור רופין כתב ספר על הכלכלה של ארץ ישראל, שבגרמנית נקרא סיריאן אלס אין וירטשפטישקר גביט, סוריה כשטח פעילות כלכלי בעצם, שטח. שאם מסתכלים יפה בהערות הקטנות של המדורה הראשונה, רואים שמי שהיה מעורב בהוצאת הספר הזה, זה גם האגודה לקולוניזציה של הגרמנית. הייתה תקופה שהגרמנים התקנו גם באנגלים וגם בצרפתים, ורצו גם הם מושבות, זה היה אחת קצת הרקע למלחמת העולם הראשונה. אז זה היה הספר הראשון, הוא מלא אינפורמציה, כמויות אדירות של אינפורמציה, לקוחות מדוחות של קונסולים זרים ומפרסומים של הממשלה האוטומנית, שפרסמה פרסומים מאוד מרשימים בחלקם. אז זה היה קודם כל הספר הראשון, שהיה ספר גדול מאוד וחשוב מאוד ומצוטט מאוד בזמנו. זה לא כלכלה כמו שאנחנו מכירים אותה היום. זה היה תיאור עובדתי, פה ושם יש ניתוח, אשר מגיע השאלה של רפורמה במיסים, דווקא יש שם דיון, וזה די משעשע, משם הרפורמה המוצעת בוצעה רק בזמן המנדט הבריטי. אצל הטורקים היו שני מיסים בעצם. אחד זה היה מה שאנחנו קראנו ורקו, או ורגו אני חושב בטורקית, שזה מס רכוש על קרקע וגם על בהמות. אני יכול להגיד לכם בדיוק כמה חזירים היו בארץ באותו זמן, זה בהחלט מופיע בספר של רבים. ומעשר, עושר. זה היו שני המיסים העיקריים, והייתה התנגשות גדולה בין שני המיסים האלה, ורופין דן בהצעה לאחד אותם באיזושהי צורה. ושם יש ניתוח כלכלי בהחלט, לא במושגים של נטל עודף, אבל כן במושגים של השפעה של המיסים, איך זה ישפיע, מה יגדל ומה יקטן. אז זה הספר הראשון. הספר השני שמצאתי, זה ספר שיצא בשנות ה-30, ואולי זה יפתיע אתכם, עם שני מחברים, אחד יהודי ואחד ערבי, שעסק במשק הארץ ישראלי, לפי הזמנה של האגודה הפילוסופית האמריקאית. זה היו שני חלקים נפרדים. זאת אומרת, כל אחד מהמחברים כתב את שלו ולא לא יודע כמה הם השחליפו דעות בין שניהם. לאחר מזאת, מופיע ספר שהוא קופץ, נאמר ככה, הפרקים השונים כתובים על ידי מחברים שונים, וזה נקרא The Economic Structure of Palestine, של מי שכתב את זה היה איש בשם הימאדה, שהיה פרופסור באוניברסיטה האמריקאית של ביירות, וכתב ספר דומה על סוריה, The Economic Structure of Syria. אבל הספר על ארץ ישראל לא ספק מעניין, ושם פרקים נבחרים נכתבו על ידי אנשים שונים. אז יש פרקים שהם רציניים יותר, יש פרקים שהם רציניים פחות, אבל הספר הוא בהחלט מקור אינפורמציה די טוב. זה מה שהופיע בעיקר עד מלחמת העולם הראשונה, השנייה. בזמן מלחמת העולם השנייה, וגם אחר כך הופיעו עוד כמה ספרים, הראשון מבחינתנו זה החשבונות הלאומיים לשנת 1936 של געתון. וזה היום, הרקע של היום, זה די מעניין, מה הביא לכתיבת הספר הזה? זה מחקר, מחקר יפה מאוד אגב, שבו געתון, אי אפשר להגיד שהקדים את לאונטף, אבל בנה בעצמו מערכת של תשומת תפוקה, שגם לאונטף מודיע שזה עבודה משל עצמה, שעומדת בזכות עצמה, וחידוש בזכות עצמו אפילו. המעניין שם, שהרקע לזה, זה שמעתי בזמנו מגעתון עצמו, שאותו דוקטור רופין, שכבר הזכרתי אותו קודם, שהיה גם יושב ראש או מנהל של המכון למחקר כלכלי של הסוכנות היהודית, ביקש לדעת, תזכרו, המאורעות פרצו ב-36 בצורה של שפיטה של המשק הערבי,
עם כל מיני צרות אחרות גם כן. ומה שלופין רצה לדעת, מהי התלות של המשק היהודי במשק הערבי. וכל המחקר הזה היה מכוון לנסח חשבונות לאומיים לשני סקטורים לאומיים שונים, לכל אחד מהם בנפרד. קובי, זה נשמע לך מוכר? כן. וזה בעצם הבסיס לחשבונות הלאומיים גם של ישראל עד על התקופה הקודמת. יותר מאוחר צריך להזכיר פה את העבודה של רוברט ששבסקי המנוח, שהמשיך חלק מהסדרות של געתון, אבל זה הבסיס לחשבונות הלאומיים שלנו. לקראת סוף מלחמת העולם השנייה הופיע ספר שהיה בעצם הרבה זמן המאסטר טקסט בכלכלת ישראל, וזה הספר שנכתב לפי הזמנה של איש של הקרן למאה ה-20, אני חושב, אמריקאית, והוא של נתן קרימר ואוסקר גז, שלושה כלכלנים אמריקאים. נתן היה ידוע מבחינה פוליטית, הוא היה אחד מראשי הדמוקרטים השמאליים בארצות הברית. אוסקר גז היה יועץ כלכלי של הסוכנות בארצות הברית, אם כי נדמה לי שהוא לפי מקצוע היה היסטוריון. וקרימר היה איש שהניע אחר כך את הבסיס לחשבונות הלאומיים של ישראל, כפי שהם נערכו ונערכים עד היום על ידי הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה. אני חושב שבזה אני אפסיק את הסיפור ההיסטורי. אנחנו נכנסים כבר לתקופה שיש כבר הרבה כותבים והרבה דברים, אבל אני רוצה להזכיר שתי עבודות, ולפחות אחת מהן, שנכתבה בשנות ה-30 והתפרסמה בשנות ה-40, וזה המשק של הפלאח של גלפט, שהיה פרופסור לקופרציה באוניברסיטה העברית, וכלכלה כמו שאנחנו מכירים הוא לא הבין, אבל הוא כן עסק אגב בתולדות המחשבה הכלכלית הרבה. אברמוביץ', כן, בדיוק. אז צריך להוסיף גם שהיו גם ניסיונות בצד הערבי לכתוב משהו, וזה היה בעיקר מועתק מפרסומים ישראלים, וכתב את זה, השם שהתנסס על זה היה של מי שנחשב לסקן או בכיר הכלכלנים הפלסטינאים בשם יוסף סך, שכלכלן גדול הוא לא היה, אבל בכל זאת זה הדבר היחיד שנכתב בערבית והתפרסם בביירות בשנות ה-50 או 60 בעצם. הייתי רוצה להגיד משהו לגבי הספר. הספר הוא ניסיון מעניין מאוד לחבר שני... הספר של יוסי עכשיו אתה מתכוון. כן. שתי תפיסות לגבי... ספרי כלכלה בעצם. מצד אחד זהו סיפור, והסיפור הוא קולח מאוד וקרים מאוד, ממש תענוג לקרוא את זה, מבחינה זאת זה הישג באמת יפה. מצד שני יש פה ניסיון, הייתי אומר קצת נואש אפילו, לתת לדברים לבוש של מחקר כלכלי. והרבה מאוד שם נספחים עם כל המשפעות, שאינני בטוח שהם מוסיפים משהו, שתלמיד כלכלה יתמצא בהם, מי שאיננו תלמיד כלכלה ילך לאיבוד בהם, ואני לא בטוח שזה לא היה מוסיף לספר אם דווקא רוב הנספחים האלה והערות האלה היו נמחקים. שניים, אין שם סימון של מקורות של הלוחות. צריך ללכת לחפש איפשהו בסוף. בסוף מי שנורא רוצה ויעשה מחקר על זה הוא ימצא. אבל המקובל בספרים כאלו שיש על כל לוח כתוב מה המקור שלו, מי הרא אותו, מי יצר אותו. יש תמיד כל מיני אידיאולוגיות בשוק, כל מיני אידיאולוגיות. ואיכשהו שורדות אלה שמתאימות לתנאי המקום או הזמן. ובמקרה שלנו יש כאן שתי דוגמאות. אחת בפרק ההיסטורי, יוסי מדבר על יהודים שעלו ארצה משהם רצו לעבוד בחקלאות. פשוט לא הייתה עבודה אחרת בארץ, והוא נהיה לגמרי קיינים, אז יכול להיות שהיו כמה טיפוסים טולסוליאניים, נוסח עדה גורדון, אבל בכל זאת. הדבר השני הוא אחר. מה הכי בולט בציור הזה? התפוזים. מה? התפוזים. זה בשנה שכל החקלאות בישראל לא הגיעה ליותר מ-3% מהתוצר הלאומי. זה הכל.
זה משהו שאידיאולוגיות תופסות ואינן מרפות. אני לא יודע החלטה של מי זה הייתה עושים, אבל זה נראה לי היום, אנכרוניזם יוצא מן הכלל. ההחלטה שלי הייתה שיהיה צילום משוק מתנה יהודה, עם לוקל פטריוטיזם גבוה. מה שהכי בולט כאן זה התפוזים, לא יעזור לך שום דבר. הארץ שבה לא מגדלים יותר הדרים, שזה הכל שייך להיסטוריה, אבל הנרטיב עדיין שולט.